עוד לא הספקנו להיכנס לצריפים, והגיעה עוד פקודה, כל הנערים אל מגרש הכדורגל. היה שם במחנה מגרש כדורגל, וכנראה עשו את זה בשביל הצוענים. אני אף פעם לא... בשביל הצוענים שהיו במחנה הזה לפני זה, והושמדו כמה שבועות לפני זה. כל מפקד צריף הביא את הנערים שלו על המגרש הכדורגל. התכונה הייתה שם גדולה. הפקיד הראשי, כל הפקידים של המחנה, כל הקאפו, מפקדי צריפים, התאספו על המגרש וסידרו אותנו בהונדרטשאפטן, קבוצות של 100. מישהו פרסם, מישהו הפיץ שמועה שעומדים לקחת אותנו לאסוף את יבול תפוח אדמה, יבול תפוח אדמה בסביבות אושוויץ. ככה סידרו אותנו בקבוצות, היינו 2,000 נערים. פתאום עבר רעד על המגרש, כאילו זרם חשמל היכה בנו. המלאך המוות הופיע. מי זה? דוקטור מנגלה הופיע, רכוב על אופניים שלו. מישהו ניגש אליו, לקח את האופניים ממנו והשין אותו על יד הצריף. אני עמדתי במאה קבוצה, הוא הגיע על ידי שם, הקבוצה שלי עמדה על יד הכביש. שם את ידיו אחורנית שלובות, שפתיו כרגיל היו צמודות, עלה על המגרש, הרים את ראשו כדי שמבטו יוכל להקיף את כל המגרש. אז נפל מבטו על נער קטן כבן 15, אולי בן 14, משהו בגיל כזה, שעמד לא רחוק ממני בשורה הראשונה. זה היה נער מגטו לודז'. אני זוכרת ככה טוב מאוד פניו, היה בלונדיני, רזה, מאוד שרוף מן השמש, ופניו היו מלאי נמשים. הוא עמד בשורה הראשונה, מנגלה ניגש עליו ושואל אותו, wie viel Jahr hast du? בן כמה אתה? הנער רעד ואמר, אני בן 18. תכף ראיתי שדוקטור מנגלה מאוד מתרגש והתחיל לצעוק, אני אראה לכם. אחרי זה התחיל לצעוק, הביאו לי פטיש, מסמרים ולייסט, כזה קרש צר. תכף רץ מישהו, ואנחנו עומדים, מסתכלים עליו בדומיה מוחלטת, דממת מוות שוררת על המגרש. הוא עומד באמצע, וכולנו מסתכלים עליו. בינתיים הגיע זה עם הכלים, ואז כשהוא עמד כבר האדם הזה עם הכלים על יד דוקטור מנגלה, עמד, אז ניגש מנגלה אל נער אחד שעמד שם לא רחוק, נער גבוה. תרים קולך בבקשה. נער גבוה היה זה, עמד בשורה הראשונה, פניו היו עגולים, נראה טוב. ניגש אליו דוקטור מנגלה, תופס אותו בכתפו ומביא אותו אל שער מגרש הכדורגל. היה שני שערים של מגרש כדורגל רגיל. כן. שני ערים שגולים שמים. כן. הוא מוביל אותו בכתפו ככה, וזה עם האדם הזה, עם הלייסטים, עם הכלים, הוא גם כן הולך. מעמיד אותו על יד השער, הוא מצווה לדפוק את הלייסט הזה, את הקרש הזה, בגובה מעל ראשו של הנער, ככה שיצר כאין דלת, כאין עוד דלת. ואז ציווה דוקטור מנגלה לקבוצה הראשונה לעבור מתחת ללייסט הזה. מתחת לקרש. מתחת לקרש. הקבוצה הראשונה התחילה ללכת בשורה עורפית. האם הוא אמר לכם מה יקרה לכם אם תיגעו בקרש? אנחנו כבר לא צריכינו... מה הבנת? הבנו שהקטנים, אלו שלא מגיעים לקרש, הגובה שלהם לא מגיע עד לקרש, הולכים למוות. כך. כן. האם היה ברור לך שיש, או האם חשבת שיש גם איזו משמעות אחרת? לא, לא, לא. לאותו קרש? זה לא היה שום משמעות אחרת. שום משמעות אחרת. זה היה לכולם ברור ב100% בשביל מה זה הולך. כולנו התחלנו להתמתח, כל אחד רצה עוד להשיג עוד חצי סנטין, עוד סנטין גובה. גם אני רציתי להתמתח קצת,
אבל תכף התייאשתי, ראיתי שגם נערים יותר גבוהים ממני לא משיגים את הגובה הדרוש, ראשם לא נוגע בקרש. זאת אומרת, כולם עברו תחת הקרש? כן, בשורה העורפית עברו כולם, וכל אחד שראשו לא נוגע בקרש, הולך לצד השני של המגרש בין הקטנים המיועדים למוות. אחיך הצליח לנגוע בקרש? אחי עמד על ידי. אותו, בכלל אני כל כך הייתי עסוק איתי שלא ראיתי, לא דאגתי בשבילו. היות הוא היה מהנערים הגבוהים. הוא היה בן 16, במקרה אותו יום היה יום הולדתו ה-16. אני עמדתי ככה... הוא הצליח לנגוע בקרש? כן. עמדתי ככה מיואש לגמרי, חשבתי, החיים שלי נגמרו כאן. ואז פתאום לחש לי אחי ואומר לי, אתה רוצה לחיות? תעשה משהו. ואני ככה כאילו התעוררתי מתרדמה והתחלתי לחפש דרך הצלה. ראשי עבד במהירות, פתאום נתקלו עיניי באבנים הפזורות על ידי. חשבתי, אולי מזה אפשר להינצל. התכופפתי, כולנו אנחנו מידת דום עמדנו בשורות. התכופפתי בלי שירגישו, הרמתי כמה אבנים קטנות ופתחתי את צרוכי הנעליים שלי והתחלתי לדחוף אבנים לתוך הנעליים. היו לי נעליים חציות קצת יותר גדולות לפי מידתי. מילאתי את הנעליים שלי עם אבנים מתחת לעקף ועמדתי ככה, הסקתי עוד איזה 2 סנטימטר, חשבתי אולי זה יספיק. בינתיים ראיתי שאני לא יכול להחזיק מעמד, עמידת דום בין אבנים בתוך הנעליים זה לא מן הדברים הקלים. אמרתי לאחי שאני עומד לזרוק את האבנים מתוך הנעליים. אז היא אמר לי, אל תזרוק, אני אתן לך משהו. הוא נתן לי כובע, ואני קראתי את הכובע על 2 חתיכות, והתחלתי לדחוף את המרטוטים של הכובע לתוך הנעליים, שיהיה לי קצת יותר רך בנעליים שאני אוכל לעמוד. אבל נקצר, מר קליינמן. ובכן, אתה עברת... טוב, אבל זה בכל אופן נשמע איך הוא עבר. בבקשה. כן? עמדתי ככה 10 רגעים עם אבנים והסמרטוטים בתוך הנעליים, וחשבתי אולי כבר אני אוכל להגיע. בינתיים, אחרי כ10 רגעים, בינתיים ממשיכים כל הנערים לעבור שם. 2 מגיעים, 2 לא מגיעים, לגובה הדרוש. עמדתי, בסוף אחי התחיל להסתכל עליי, אומר, זה לא מספיק גבוה בשביל זה. והתחלתי גם לפחד, אולי אכשל בדרך שאני אלך שם מתוך התרגשות, ירגישו שיש לי משהו בתוך הנעליים. אז אמר אחי וביקש איזה נער בספירה השלישית שיש לו פרספקטיבה יותר גדולה, שהוא יעריך אותי איזה גובה. אז כולם אמרו שאין לי שום סיכוי להגיע לגובה הדרוש. אז התחלתי לחפש תחבולה, לברוח לבין הגדולים שכבר עברו את הקרש. את הסלקציה. הם הסתדרו בשורות במהונדרצ'אפט ממול. כן. והקטנים, שאלו שלא השיגו את הגובה הדרוש, הסתדרו אותם בחצי השני של המגרש. וקטנים אלו כל פעם ניסו להתפרץ משם, להצטרף אל הגדולים. אבל תקצר עכשיו. כן, בסדר. אז אני הסתננתי לבין הגדולים. חשבתי לרגע אחד שכבר ניצלתי, ואז ניסה עוד נער אחד להתגנף לתוך הקבוצה הגדולה הזאת, ודוקטור מנגלה הבחין. התחיל לצעוק על ראשי המשמר והקפוס, אומר, מה אתם עושים כאן? סבוטאז'ה. וציווה על כל הקבוצה הזאת להעביר אותנו שוב פעם מתחת לקרש. חשבתי, שעבדתי לרגע, וכשהביאו אותנו בדרך שוב פעם אל הקרש, בדרך ברחתי שוב לתוך המקום הישן שלי, בכוח הקבוצה שלי. זה היה מעבר צר, והשומרים צריך היו ללכת לפני זה ואחרי זה, בצד ככה שלא הפחידו, ואני התגנפתי לתוך הקבוצה הישנה שלי. שעברה את ה... לא, היא עוד לא עברה. חשבתי, חצי שעה גם כן כדאי לחיות עם אשליה. משם, אחרי רבע שעה, שוב פעם ברחתי לבין הגדולים. אף אחד לא הבחין, וככה נסתיימה הסלקציה הזאת, כ1,000 נערים לא השיגו את הגובה הדרוש. מה קרה איתם? 1,000 מבין ה-2,000. 1,000 מבין 2,000 לא השיגו את הגובה הדרוש הזה. מה קרה איתם? כשגמרה הסלקציה הזאת, העבירו את כל 1,000 אלו שהשיגו את הגובה, עוד לא היה מספיק בשביל מנגלה, אז הוא בדק אותם גם את הגוף.